העיתונות היא אסון בשירות של השלטון. ישוחרר מצקיאן! ישוחרר מצקיאן! משדו עיתונאי פלסטיני מחיפה היה בלבנון. 40 שנה לעיתון ספיר, הם הזמינו את כל הכתבים שלהם לכנס של שבועיים. הוא נסע לשם, ובדרך חזרה משם הוא נעצר על ידי כוחות המשטרה של הכיבוש, ומאז הוא במעצר, לא נפגש עדיין עם עורך דין. המטרה כרגע בעיקרון לעמוד מול הארץ ולשאול אותם איפה הקולגיאליות שלהם כעיתונאים, להעמיד עיתונאי שלהם שהוא נמק בכלא עם צו איסור פרסום בלי לפרסם כלום, בלי להגיש בבית משפט, בלי להגיש בגץ. לא יעלה על הדעת שאנשים על הפעילות התרבותית והפוליטית שלהם נעצרים בכל מיני טענות ממענות, ושנמנע מהם לנסוע לארצות שמסביב בגלל שמדינת ישראל לא אוהבת את הקשרים האלה. ولكنك في الوقت ذاته وخاصة أن لأنك تراك فلسطيني لا يمكنك أن تنبهر ببيروت. الانبهار مهنة السائح وأنت لست سائحا هنا. לפני שנה עיתונאי ישראלי היה בסוריה ועשה כתבה על המורדים ואף אחד לא עצר אותו. כל ערבי ישראלי פלסטיני במדינת ישראל הוא כס ביטחוני בעצמו. הכתב אישום נגדו שהוא ביקר במדינת אויב, זאת האויב של המדינה, לא של הפלסטינים בארץ. כי הפלסטינים, לבנון זה עוד מדינה ערבית שהם שייכים לתרבות ולכל החיים התרבותיים שלה.